אתה מצלם? אתה רואה? אני רואה, מה זה? תגיד, שאתם יותר מדי? לא, לא. לא, לא, כולנו רואים את זה. מה זה? חמישה עיניים. שיו! יו! רוד, בלן! מה זה? מה זה, אמא? וואו! שיו! יש קבוצה שלמה שם, תראה. תראה, זה זז. אבל זה יורד למטה. זה יורד למטה, תראה, מתחיל לרדת.